לבלבל. תמיר נווה ואורי גורן מנסים להסביר לכם ולנו מונחים במשין לרנינג ו-AI. אז היום אנחנו בפרק מיוחד על מערכות המלצה בהסתכלות על המערכת כמשק. זה נושא מרתק ובאמת מאוד מאוד לא סטנדרטי. ואיתנו היום עומר בן פורט, שחוקר את הנושא כבר כמה, 10 שנים? עומר, בוא ספר על עצמך. כן, אז קודם כל אני אגיד ממש ממש תודה שהזמנת אותי, כיף לי, השיחות איתך תמיד כיפיות, אני לומד מהם, מקווה שהיום זה גם ילך למאזינים. עומר בן פורט, חוקר בטכניון, פקולטה למדעי הנתונים וההחלטות, אני מתעסק בתורת המשחקים ולמידת מכונה, בפרט באספקטים כלכליים, אסטרטגיים וחברתיים של מערכות כאלה, מערכות לומדות. התחום שנדבר עליו היום, מערכות המלצה, התחלתי לעבוד על זה במהלך הדוקטורט, לפני כמעט עשור. זהו, בוא נדבר עליו. האמת שלרוב שמסתכלים על מערכות המלצה ומודדים מערכות המלצה, אם זה בעולם הכימונאות, אז זה כמה כסף המערכת המלצה הביאה לי, אם זה בעולם הקונטנט, כמה צפיות, כמה רכישות, כמה קליקים, ומה זה בעצם מסתכלות על מערכת המלצה במובן כמשק, ואיך זה... איך זה שונה? זה בסדר שאני אתחיל עם אנלוגיה רגע בעולם האמיתי, לפני שאנחנו עוברים למערכת המלצה? בטח. אז תחשוב שנייה, לא קשור למערכות המלצה בכלל, תחשוב על קניון. אתה הולך בקניון, ואתה אולי עם הילדים, ואתה צריך לקנות מתנה ליום הולדת, ואתה רוצה לקנות חולצה, והילדים רעבים, אז אתה הולך לאכול משהו, ואם אתה בקניון מחוץ לתל אביב, אז אולי גם הגעת עם הרכב, אז אתה צריך שתהיה חנייה וגם מיזוג, כי מתחיל להיות חם בחוץ. קניון זה אקוסיסטם. זה לא מקום שאתה קונה משהו והולך. יש חלקים שהם חייבים לתמוך אחד בשני. ואם אין איזשהו שילוב או איזון, שיווי משקל כזה בין החלקים, אז הקניון יהיה פחות רווחי. הקניון הזה הוא אקוסיסטם. אני יכול לתת דוגמאות לאקוסיסטמס בטבע, אבל זה תחומים שאני פחות מבין בהם, ואני לא רוצה להביך את עצמי, אז אני מעדיף ללכת עם דברים שקשורים לבני אדם. קניון זה אקוסיסטם. מי השחקנים פה, או במערכת הזאת, מי הגורמים שצריך להתחשב בהם? כשאני חושב על קניון, אני חושב על אני, עומר בן פורט, הולך בקניון עם הילדים. אבל בקניון יש עוד גורמים. יש, למשל, מוכרים בחנויות. כן, המוכרת בסטימצקי רוצה שגם לה יהיה נעים, היא אולי רוצה לפגוש חברות מדי פעם בעבודה. יש את בעלי החנות, המטרה שלהם זה להרוויח כסף, הם משלמים שכירות, אולי משלמים גם ארנונה לעירייה, הם צריכים למכור. ויש את הבעלים של כל הקניון, הוא איכשהו רוצה שיהיה איזון בין החנויות השונות. הוא לא רוצה שיהיה למשל חנות בגדים אחת גדולה שכולם מגיעים אליה, הוא יעדיף שתי חנויות בינוניות. זה ייצר לו איזושהי יציבות ברווחים, במידה והחנות הגדולה הזאת מחר מחליטה לעזוב. אז הקניון הזה, כולנו עכשיו מבינים שיש בו הרבה גורמים, שיש ביניהם אינטראקציה וצריך להתחשב בהם. איך זה קשור למערכת המלצה? עכשיו אני מקווה שזה יותר ברור. אז האמת שבקניון זה באמת כזה מאוד ברור, נכון? יש את הבעלי חנויות, יש את הצרכנים, יש את הבעל קניון שגם צריך להרוויח, אחרת כל הדבר הזה לא שווה לו. איך נראים... כל השחקנים האלה בעולם הווירטואלי. בוא נלך למערכת כמו יוטיוב. רובנו חושבים על יוטיוב בתור איזשהו דאטאבייס ענק של סרטונים שמדי פעם עוזר לנו לחפש סרטונים. זה לא המצב, נכון? רובנו צרכני תוכן, זה המונח הטכני שאני אשתמש בו, רובנו צרכני תוכן ביוטיוב. אבל יש גם יצרני תוכן ביוטיוב. התוכן... שקיים ביוטיוב לא מיוצר כזה יש מאין, אולי עם ג'נרטיב AI בהמשך, כן, דברים קצת השתנו, אבל יש יצרני תוכן ביוטיוב. יצרני תוכן יכולים להיות החל מהשכן שלי שמחליט שספרות עברית בימי הביניים, זה הפשן שלו בחיים, והוא רוצה להפיץ את מה שהוא יודע לכל העולם, ורוצה לקבל צפיות, כן? הוא רוצה לחשוף את זה לאנשים, וזה מגיע גם ל... בעלי עסקים שיש להם פאנל, למשל הערוץ שלהם שהם מקליטים בו סרטונים, יכול לשמש צרכני תוכן שבאים איתם באינטראקציה, יכול להוביל אותם לאחר מכן לסדנאות שהם מעבירים, למשל בוא נסתכל על יצרן תוכן שמצלם סרטוני בישול עם הילדים שלו.
יכול להיות שהוא כתב ספר בישול, יכול להיות שהוא מעביר על זה סדנאות, יכול להיות שיש באתר שלו המלצות על מוצרים שכדאי לקנות, חומרי גלם שמשתמשים בהם, מייצרים, מבשלים עם ילדים, ויש לו אג'נדה, הוא מנסה להרוויח כסף. יצרני התוכן יש להם מטרה לא פחות מלצרכני התוכן. יש כמובן גם את הפלטפורמה, יוטיוב זה פלטפורמה שמטרתה, כמו מטרת הבעלים של הקניון או החנויות בקניון, זה להשיא תשואה. אבל יש הבדל ענק בין יוטיוב לקניון, נכון? אז זהו, כי באמת בקניון נראה מטבעו כבריק אנד מורטר, כן? אתה ואני ניכנס לקניון, אנחנו נראה את אותם חנויות בזו אחר זו. אם אתה ואני ניכנס ליוטיוב, כנראה שלא נראה את אותם המלצות בזו אחר זו. אז זה נראה בעיה הרבה יותר מורכבת לניהול. בעצם איפה האנלוגיה הזו לדעתך בין קניון פיזי וחנות פיזית, לבין איזשהו חנות תוכן עצומה כמו יוטיוב או נטפליקס, נשברת? כן, זה... בוא נגיד את מה שכולנו יודעים, שאתה נכנס לקניון, אתה מסתכל על חנות הראווה של חנות ה... על חלון הראווה, סליחה, של חנות הבגדים האהובה עליך, מי בוחר חלון הראווה מסודר? בעלים של החנות, נכון? וזה נכון לכל אחת מהחנויות. ויש כניסה לקניון, ואתה הולך, זה מקום פיזי, ויש, נכון, יש מימד של איפה אתה נמצא בקניון, אחרי החנות הזאת, הנה החנות הבאה, וכן הלאה, ויש איזשהו רצף, ולפעמים מנסים, עושים על זה גם אופטימיזציה, כולנו מכירים, למשל, שבחנויות, בשופרסל לצורך הדיון, תמיד הלחם והחלב יהיו בקצוות, כן, זה היה רדיוס של החנות, מה שיגרום לאנשים לטייל יותר, כי אנשים שמטיילים יותר בתוך החנות, אנשים קונים יותר, כן? זה... הצ'יף דאטה סיינטיסט של וולמארט לפני כמה שנים, המשרה הבאה שלו הייתה היועץ הבחירות של אובמה, כולם מכירים את זה. אז הרעיון הזה שאני מטייל בחנות, זה פשוט לא קיים במערכת המלצה. מערכת המלצה היא ריכוזית בכמה סדרי גודל. אנחנו מחליטים, מערכת המלצה מחליטה מה אתה תראה, מחליטה, כן, שאני אומר על מה אתה תראה, היא מחליטה על מה להמליץ לך. אבל במידה מסוימת זה מה אתה תראה, היא מחליטה באיזה תכנים אתה תצפה, היא לא רק מחליטה לאיזה חנות תיכנס, היא גם מחליטה שאתה עכשיו הולך לפוד קורט ולא לחנות בגדים. זה עולם אחר לגמרי. אז שאלה, אני בעצם כמי שמתכנן מערכות המלצה, מה הנזק בלהיות גרידי, להיות חמדן, ולהגיד, בכל פעם שאתה נכנס לאתר, אני אציע לך את הדברים שאתה most likely לרכוש או לצפות. זאת אומרת, ממש באותה נקודת זמן, בינתן ההיסטוריה המדויקת שלך. מה רע בזה? בוא נגיד ככה, כל מי שלמד מערכות המלצה, רוב האנשים שעובדים ועוסקים במערכות המלצה, חושבים על מערכת המלצה, בדיוק כמו שהצעת עכשיו, נכון? יש תוכן. התוכן הוא סטטי במערכת. כן, כל מי שעבד על, לצרכים פדגוגיים, על האתגר של נטפליקס. יש תוכן, תוכן סטטי במערכת. מהו התוכן הבא שאני צריך להמליץ למשתמש? בדרך כלל ככה חושבים על בעיית המלצה. במידה מסוימת זה נכון, זה בסדר. העניין הוא שמערכות המלצה עובדות כל כך טוב היום, שהתחלנו לחשוב על, רגע, מה בעצם קורה שאנחנו ממליצים על התוכן הכי טוב? יש אספקט אחד שכולנו כנראה, כן, ראינו אלגוריתמים של explore and exploit, אתה לא עושה exploration שאתה ממליץ על הדבר הטוב ביותר, יש לזה דרכים אלגוריתמיות די סטנדרטיות לפתור, כמו... כל מיני טריקים בייסיאנים, אפסילון גרידי, לשלב טכניקות של explore and exploit, אבל יותר חשוב מזה, הצורה שבה המערכת מבצעת המלצות היום, משפיעה על התוכן שיהיה זמין למערכת מחר, ולכן עקרונית, אם אתה פותר בצורה אופטימלית את בעיית ההמלצה היום, ומחר, ומחרתיים, עבור כל אחד מהמשתמשים, יכול להיות שבטווח הארוך, דווקא הרווחה החברתית יורדת ולא עולה, כי אתה גורם לזה שהתוכן המיוצר יהיה תוכן פחות איכותי, יהיה תוכן שלא מכיל מספיק נישות, יהיה תוכן שהוא לא מגוון, יהיה תוכן שמשתמש, כן, סובל מפופיולריטי בייס של כמה יצרני תוכן ענקיים, והמערכת עכשיו תלויה בתוכן שהם מפיקים. אין יצרני תוכן אחרים, למה שהם ישקיעו? הם לא מתחרים אף אחד יותר. אז אתה יכול להיות מיופי, זה המונח הטכני, בכל נקודה בזמן, אבל לגרום לזה שמבחינה גלובלית עשית דווקא משהו מאוד מאוד סאב אופטימלי. אז יש פה בעצם שני אספקטים. אחד זה שאם אני כיצרן תוכן רואה שלא נחשפים אליי, אז אני אפרוש, כי חבל לי על הזמן, כולם רואים את אותם שלושה סרטוני חתולים ביוטיוב,
למה שאני אדבר על שירה עברית בימי הביניים. ויש פה לדעתי גם את העניין הכלכלי, זאת אומרת, אם נחזור שנייה אנלוגיה של קניון, אם יש רק חנות אחת או שתיים, שכולם קונים רק שם, ורק הם משלמים את השכירות, אני כקניון אני שביר, או בהקשר של יוטיוב, אם יש רק יצרן תוכן אחד, אז הוא שולט לי לרווחיות, והוא יכול להחדיל לי את התנאים, וזה כנראה מצב עסקי שאני לא רוצה להיות בו. אז בעצם יש פה את העניין של כנראה אני רוצה שיהיה מגוון. איך אני בעצם מייצר את המגוון הזה כבעלים של הקניון, כבעלים של מערכת ההמלצה? תראה, אין פתרון קסם. אני מתאר לעצמי שאם עכשיו שומעים אותנו חבר'ה בפייבר לצורך הדיון, הם יגידו לך, הנה הפתרון הפשוט שלנו. יצרן תוכן חדש, כל עוד הוא חדש, ויש לנו הגדרה של מה זה חדש. למשל, היו לו 1,000 צפיות בתכנים, או עשה ככה וככה גיגס כאלה בפייבר, אז אנחנו, כל עוד הוא חדש, בוא ניתן לו בוסט. בוא ניתן לו איזשהו מקדם, יהיה פיצ'ר כזה, פיצ'ר של מישהו חדש, ואנחנו ניתן לו בוסט. זה פתרון, די נפוץ. העניין הוא שזה פתרון אד הוקי לגמרי, אין לנו שום דרך לדעת אם הוא פתרון טוב, והוא יכול גם להוביל לכל מיני, התנהגויות מוזרות כאלה, שבתור יצרן תוכן אני יכול לעשות בוסטינג, נכון? הייתי טוב, או שלא הייתי טוב. אם לא הייתי טוב, אני אסגור את החשבון הזה, אפתח חשבון אחר, ואני אתחיל בערך מאותה נקודה. כן, האמת שלי יצא לראות את זה בעולם הפרסום, שפרוד שם הוא מאוד רווח. זאת אומרת, כדי באמת לאפשר למפרסמים חדשים להגיע למערכת, אז השתמשנו מה שנקרא novelty bias, אפשר להם משתמשים חדשים, מפרסמים חדשים, לתת להם יותר טראפיק, יותר עדיפות, ובאמת מהר מאוד הם למדו את זה, ודווקא כל המפרסמים של התכנים הלא טובים, פתאום היה לך מאות או אלפי חשבונות שלהם, ונכנסנו לאיזה מרוץ חימוש של לזהות מתי התמונות אותו דבר, מתי זה פיקסל שונה, ובאמת זה יצר איזשהו עיוות במערכת, אתה יודע, איך בעצם בכלל ממדלים כזה דבר? יש משהו התנהגות מאוד מורכבת. כן, לגמרי, התנהגות מאוד מורכבת, אבל זאת התנהגות אנושית. מה אני מתכוון בהתנהגות אנושית? כשאתה חושב על מערכת כלכלית, אז די בהגדרה, אנשים הולכים לנצל את איך שהמערכת עובדת, בשביל להגדיל את התועלת שלהם. נכון, זה די ברור לנו, בעלי אתרים, מנוע חיפוש, הולכים לעשות SEO בשביל להיות מדורגים כמה שיותר גבוה. אנחנו יודעים שכל מערכת כלכלית, איפה שאפשר לעשות גיימינג, לפעמים בצורה חוקית, אופטימיזציות מס, כן, שהם בתחום הלבן, זה קיים בכל מקום, בכל מערכת כלכלית. אז זה לא מפתיע שזה קיים גם במערכת כלכלית, כמו מערכת המלצה, כי שוב, זה התזה שלי, זה מה שאני מנסה לשכנע, זאת מערכת כלכלית, זה אקוסיסטם, אקוסיסטם שלוקח בחשבון, שיש בו גורמים אסטרטגיים, זה ברור שאנחנו הולכים לראות תופעות כמו שאתה אומר. זה די מאתגר להתעסק עם זה. האמת שזה מאוד מעניין הפריימינג, כי אם אני מסתכל על זה כבעת אופטימיזציה, אז יש לי פה רמאים, יש לי פה פרוד, אבל אם אני מסתכל על זה כמשחק, כבעת כלכלית, אז זה ההתנהגות, אלה כללי המשחק. אתה נוטה יותר להסתכל על מערכת המלצה כבעת אופטימיזציה, או כבעיה בתורת המשחקים? אני רוצה להגיד גם וגם, אני יכול לתאר לך מידול שהוא גם בעת אופטימיזציה וגם בעיה בתורת המשחקים, כי פשוט יש פה אוסף של משחקים. אז למשל, לפני כמה שנים כתבתי מאמר עם חבר'ה ביוטיוב, הייתי שם במאונטן ויו ועבדנו על משהו. אני אתאר את המודל, זה מודל מתמטי, זה המודל הכי פשוט שאני יכול לחשוב עליו, הוא מניח הנחות מרחיקות לכת שבטוח לא מתקיימות בעולם האמיתי, אבל הוא מעביר את הנקודה. אז אני אנסה. בוא נדמיין את הסיטואציה הבאה, יש לנו מערכת, במערכת הזאת יש הרבה נישות, אני יכול לחשוב על כל תוכן שקיים במערכת, בתור, אם אתה רוצה נקודה במרחב אוקלידי, אם אתה רוצה להיות יותר בסיסי, אז בוא נחשוב על זה בתור כלכלה, ביטחון וכן הלאה. בכל תוכן יש יצרן תוכן שמייצר אותו, וכל יצרן זה האופציה שלו, או לייצר את התוכן הספציפי הזה, זאת אומרת, לייצר את התוכן שמגיע מהקטגוריה הזאת, או לפרוש. עוד רגע נדבר על למה שיצרן תוכן ירצה לפרוש. מהצד השני יש צרכני תוכן. צרכני תוכן הם גם נקודות, וקטור במרחב כזה, שיש להם את העדפות שלהם, המרחב מתאר את העדפות.
אז אם אנחנו רוצים לרדד את זה עוד, אז כל אחד יש לו איזושהי חלוקה להעדפה בין כלכלה, ביטחון, ספורט וכן הלאה. יצרני התוכן תלויים בצרכני התוכן. לכל יצרן תוכן יש איזשהו סף, סף צפיות, שבועי למשל, 2,000 צפיות, ואם יצרן התוכן לא מקבל את ה-2,000 צפיות האלה בחודש, הוא פשוט מפסיק לייצר את התוכן והולך. אי אפשר יותר להמליץ על התכנים שלו, על התכנים האקטואליים שלו, כי הוא הפסיק לייצר תוכן. Okay? ואני יכול עכשיו להסתכל על זה בתור איזושהי בעת אופטימיזציה ארוכה, אם הסתכלנו על תקופת זמן של שבוע, יצרן התוכן צריך 2,000 צפיות בשבוע, בואו נחשוב עכשיו על הרבה שבועות. מה המערכת רוצה? המערכת רוצה שיהיה כמה שיותר תוכן זמין, כי יותר תוכן זה יותר טוב, אבל תוכן איכותי, ומהצד השני היא צריכה איכשהו לספק את האילוצים של יצרני התוכן. אז אם היא לא יכולה לגרום לזה שלכל יצרן תוכן הוא יקבל את המינימום הנדרש בשביל להמשיך לייצר תוכן, היא תצטרך לוותר עליו. במודל הזה שאני מדבר עליו יש מידע מלא, אנחנו יודעים כל צרכן תוכן מה הוא אוהב, כל יצרן תוכן מה הוא יכול לעשות, מה הסף שלו וכן הלאה. כמובן לא כל כך ריאליסטי, מאז עשיתי עוד עבודות עם סטודנטים שלי שמרחיבות את זה לסטינג שהם קצת יותר ריאליסטיים, אבל זה נותן לך תחושה של איך העולם נראה. כל יצרן תוכן הוא אסטרטגי, לא תיתן לו מספיק צפיות, הוא יעזוב. אבל יש לי בעת אופטימיזציה ארוכה כזאת, משהו שהוא long term, והמטרה שלי זה למקסם את הרווחה ב-long term, ולאו דווקא, כמו שאתה מבין, להציג לכל צרכן את התוכן הספציפי שקיים במערכת, את התוכן שהכי מתאים לו באותה נקודת זמן. אני חושב שמעבר לעניין של הרעש וטרנדים וכל דברים שקורים בעולם האמיתי, לשחקנים יש תפקיד וצבע, למשל, יכול להיות שאתה ואני שנינו אינפלואנסורים ביוטיוב, אתה רוצה לקדם איזושהי אג'נדה פוליטית ולדבר על תכנים, ואני רוצה למכור קורסים, מישהו שלישי רוצה לפרסם את השווארמה פלאפל שלו, זאת אומרת, המטרות הן שונות וה-utilities הם שונים. זה משהו שניתן בעצם לגלם בכללי המשחק הזה? כן, אז עשינו באמת איזושהי אבסטרקציה, אמרנו יש צרכני תוכן ויש צרכנים ויצרנים, זה כמובן לא המצב, יש סוגים שונים של יצרני תוכן, יש יצרני תוכן שהם מקצועיים, אנשים שלוקחים יום אחד בשבוע, מצלמים, מקליטים 5 תכנים, ומפרסמים את זה לאורך השבוע בטיק טוק, והפאנל הוא מאוד מאוד ברור, איך מגיעים מטיק טוק לשירותים שהם מציעים בפלטפורמות אחרות, כי הם מרוויחים מזה כסף, ויש אנשים שסתם רוצים לעלות פוסטים או סרטונים, הם חיים באותו אקוסיסטם. כשאני כותב פוסט בלינקדין, אני לא מציע מוצרים, אני לא מנסה למכור שום דבר, אין לי מוצרים שאני מוכר, ומהצד השני, יכול להיות שיש חברות שממש, כן, יש אינפלואנסרים שכמו שאמרנו, הפאנל הזה מתקדם. צריך להבין מה הצרכים של כולם, צריך לתת פתרונות שונים לכולם, כי זה סוגים שונים של שחקנים, תועלות שונות. מי שרוצה להפיץ את הבשורה על כמה שירה העברית בימי הביניים הייתה טובה, הדרך לגרום לו לקבל עוד צפיות צריכה להיות שונה לחלוטין מיצרן תוכן כזה שמתפרנס מהפלטפורמה. זה, האמת שאני משתמש בדרך כלל במונח סיבסוד בשביל לתאר את זה. סיבסוד זה אומר שיש לי צרכן תוכן, אני יודע, אפילו מצוין, מה הוא רוצה לראות בנקודת זמן, אבל אני לא נותן לו את התוכן שהוא הכי רוצה, אלא אני נותן לו תוכן אחר. הסבר אחד זה אני עושה exploration ואני רוצה לבדוק אם הוא אוהב את התוכן האחר. אבל הסבר שני, שזה הטריק במודל הזה שהצגתי קודם, בזה שאני נותן לצרכן תוכן אחר, לא את התוכן שהוא הכי מעדיף, אני גורם לזה שמישהו אחר מקבל לו צפיות, זה אומר שנישה אחרת יכולה לחיות, בנישה הזאת התפתחו עוד יצרני תוכן, ובעצם היא תגדל לאורך זמן. זה להקריב אספקט אחד באקוסיסטם בשביל אחר, כן? לשלם חשמל על מיזוג, בשביל שלאנשים יהיו יותר נעים בקניון. האמת שזו הסתכלות כלכלית סופר מעניינת, במיוחד עם מונחים כזה כמו סובסידה ומס. אני לא שמעתי הרבה אנשים מדברים על מערכות המלצה במונחים האלה. גם אם אנחנו כבר בעולם היותר כלכלי, תורת משחקים, אז אני חושב שמערכות כאלה תמיד מגיעות לנקודות שיווי משקל, ויש יותר מאחת. זאת אומרת, נגיד אחד הדברים שלי עלו כזה בראש, זה שיש מערכות שמאפשרות תכנים גם שהם מבוגרים בלבד, שכמובן אונלי פאנס, זה כאלה שחושבים עליהם, אבל גם טוויטר ורדיט, גם שם אין צנזורה, אבל בין איזושהי נקודת שיווי משקל או איזשהו מיתוג אחר, שהם בשלום איתו, מערכת ההמלצה שם הצליחה להגיע לאיזשהו
מינון שמאפתם להם כנראה את הרווחים, וזה מעניין לעשות את השפה הזו בשפה של שיווי משקל, ולא בשפה של איזשהו לוס, איזשהו פונקציית מטרה. אז יכול להיות שזה, יש שם לוס או פונקציית מטרה, אבל כמו שאתה אומר, היא קשורה, היא לא קשורה להמלצה בשורט טרם, היא קשורה להמלצות בלונג טרם. אם, כן, אמרת שתוכן למבוגרים בלבד קיים בכל הרשתות האלה, כנראה, אני אומר, כנראה, כי אני לא יודע מבפנים, אין לי קשרים עסקיים עם החברות האלה שציינת, אבל כנראה שעושים על זה מוניטורינג, ואם עכשיו הרגשנו שאנחנו עוברים איזושהי מסה קריטית של תוכן למבוגרים בלבד, אנחנו נפסיק להמליץ על התוכן הזה, כי אחרת, יכול להיות שכל המערכת תתמלא בתוכן כזה. וואי, זה נושא מרתק. חייב להגיד שמניסיוני גם יש הבדל ברמת התוכן, האם הוא תוכן שהוא אפמרל, זאת אומרת שנגיד עכשיו נורא נורא טרנדי ועכשווי, כמו מה ביבי אמר, מה קרה באום וכדומה, ויש תוכן שהוא כזה evergreen, כמו מתכון הקציצות של סבתא לאה לקציצות תרד, יעדים שאסור לפספס בגיאורגיה בחורף, או כל מיני דברים שהם פחות נוטים להיות תלוי זמן, אז גם פה יש איזשהו טרייד-אוף בין השורט טרם ללונג טרם, ואני יודע שזה תחום שמעסיק אותך המון, ואין לו קצת בהכנה המקדימה המון המון מה להגיד. אתה רוצה לעשות לנו קצת ספוילר על מה נדבר בפרק הבא? יאללה, אז יש דברים שבכלל לא הסתכלנו על המערכת long term versus short term, והסברנו למה כדאי לבצע עדפות, המלצות בצורה כזאת ולא אחרת. אספקטים מוזרים שנתקלים בהם במערכות המלצה, ולאט לאט מתחילים להבין אותם, וגם להציג מודלים שיכולים לפתור אותם, גם על כל העניין של preference formation, האופן שבו מתבצעות ההמלצות, לא רק, כן, אני לא רק נותן תכנים לצרכנים, אלא אני משנה את העדפות שלהם. זה יכול להיות שאתה לא רוצה לראות סרטון של כלבים, כי זה לא מעניין אותך, אבל אם אני אציג לך את סרטון A ואז את B ואז את C, פתאום אתה כן תרצה לראות סרטונים של כלבים. יש לזה אספקט אולי מעניין מהצד של אנשים שבונים מערכות המלצה ורוצים להפיץ כל מיני תכנים, יש לזה אספקט סופר מעניין מהצד של רגולציה. לא מדברים על זה כל כך כמו שאתה מבין בעולם של מערכות המלצה מסחריות, חברות, גם קבוצות מחקר לא מדברות על איך הם משנות את העדפות, זה נושא. עוד נושא זה כל מה שקשור להתנהגות אסטרטגית של צרכני תוכן. לתת לך איזה דוגמה מוזרה כזאת? אני אשמח. ונגיד שאתה, שזה תוכן במערכת שאתה מאוד מאוד אוהב, וקיבלת סרטון, אתה אוהב חתולים, מאוד אוהב סרטונים של חתולים, ופתאום קיבלת סרטון של חתולים, אבל את הסרטון הזה אתה לא אוהב. מה אתה עושה? זה לא חוכמה, כן, כי אתה מתעסק במערכות המלצה, אז התשובה שלך היא תהיה קצת יותר טכנולוגית. מה המשתמש הממוצע עושה? זה מעניין, כי אני מניח שאפשרות אחת זה שורט טרם לסגור אותו, או להגיד, רגע, אני רוצה עוד תכנים כאלה, אז בוא ניתן למערכת להמשיך לנגן, או אפילו ניתן איזה לייק, כדי להכיל את המערכת בפידבק הרצוי. אני מניח שנרשמת חותר? אתה מבין, אז בדיוק, ומסתבר שמשתמשים פשוטים, כן, לא אנשים שבונים מערכות המלצה למחייתם, מבינים את זה גם, ורואים את זה. אנשים לא יסגרו את הסרטון הזה, כי הם יפחדו שתפסיק להמליץ להם תכנים על חתולים. מטורף. יש כל מיני אספקטים כאלה גם שמגיעים. וואו, מדהים. אני חושב שתיאוריית הקונספירציה הכי מגוחכת ששמעתי, זה שטינדר ובמבל וכל אלה שאותה חברה, יש להם, הן משפיעות על הדור הבא. כי הן בוחרות מי יהיה עם מי. אז זה כבר long term ספק קונספירציה. האמת שעל זה אנחנו נדבר בפרק הבא, על Preference Formation. אז עומר, המון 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 תודה. כנל, איזה כיף שהזמנת אותי. תראה בפרק הבא. תודה רבה.